ערב טוב לכם, שבת שלום. אנחנו אולפן שישי, סופרים כבר 21 ימים למלחמה. שלושה שבועות מאז אותו בוקר שבת נורא. אנחנו רוצים שיסתכלו טוב טוב על התמונות האלו של חטופים ונעדרים. זה המצב המעודכן נכון להרגע והוא משתנה כל הזמן. 229 ישראלים שנמצאים גם הערב בעזה. ערב שבת שני בשבי, הרחק מהבית, הרחק מהמשפחה, הרחק משולחן השבת. 229, מספר בלתי נתפס שמתעדכן כל יום רק כלפי מעלה. ילדים, פעוטות, סבים וסבתות, נשים וגברים, חיילות וחיילים. כמו למשל רז, בת 4.5, ואחותה הקטנה אביב, בת 2.5, נחטפו מבית צוותן בקיבוץ ניר עוז, יחד עם אמא שלהן, דורון. האבא, כאן בישראל. מה שלומן, מי מלטף אותן כשהן בוכות, האם אמא איתן בכלל? איזה מפלצת חוטפת ילדים או ילדות קטנות מהבית, מהמשפחה, מהמיטה הקטנה שלהן? כ-30 תינוקות וילדים עד גיל 16 נמצאים בשבי החמאס. הצעיר ביותר הוא כפיר ביבס, בן 9 חודשים, אולי עדיין יונק. מה הוא אוכל? האם הוא מצליח לו לבכות לפעמים? זה אח שלו, אריאל, ג'ינג'י מקסים, בן 4, חטוף גם הוא. האם הוא עם אחיו הקטן, מנסה להרגיע אותו? איך יש כאלו בעולם, במערב הנאור, שיכולים לתמוך, להבין, ארגון שחוטף תינוקות? זאת אביגייל, היא בת 3, שני ההורים שלה נרצחו, והיא שם לבד בחושך הגדול, בלי היד של אמא, בלי החיבוק של אבא. למטולטלת המקסימה הזאת קוראים יהל, חטופת מלחמה בת 3, גם היא נלקחה מהמיטה שלה, בקיבוץ בארי. יהל וכל המשפחה שלה, 13 איש במספר, נחטפו או נרצחו. איזו מפלצת גוררת נשים, בנות 85 על אופנוע, ומכה אותן כל הדרך לעזה. איך יש בעולם כאלו שעדיין חושבים שמדובר באיזה לוחמי חופש, שלא מבינים שהם הבאים בתור. אז הלב של כולנו הערב עם יפה ועם הנכד שלה תמיר, עם נועה ואינבר, עם יונתן ועם חן, עם טל וגל, עם אגס וסגב, עם חנה ואלקנה, עם רז אביב ושני וכל 229 החטופים והנדרים, שנתפלל ונקווה שיחזרו הביתה בקרוב, בשלום.